אז אנחנו נתחיל עכשיו, אני רואה שזה משדר גם בפייסבוק. אני אעשה share רגע. קודם כל, בוקר טוב ושנה טובה. היום זה 1/1/2025, וזה שנה חדשה, ואני מאחלת לכולנו שתהיה לנו שנה הרבה יותר טובה ממה שהייתה, שנה של הצלחה, של שקט, של ביטחון, שהחטופים יחזרו, שנוכל באמת לחגוג את השנה הזאת איכשהו. היום אנחנו התכנסנו כדי, זה בעצם שידור מיוחד לטובת חנוכה, שנפגש יחד עם 1/1, השנה החדשה, ואני וזוהר החלטנו לעשות בעצם case study על הקמפיין שאנחנו דיגיטל מנטרה עשינו ועדיין עושים, הקמפיין הזה עדיין ממשיך לרוץ, לטובת קמפיין לידים לזוהר. זוהר הוא מטפל רגשי שאחר כך יציג את עצמו, בעצם במה הוא מתמחה, במה הוא מטפל, מה היה הצורך, ואנחנו בעצם יצרנו קמפיין עבור זוהר, והקמפיין הזה עבר כל מיני שינויים, קיבלנו כל מיני החלטות בדרך כדי להפוך את הקמפיין הזה לטוב יותר, לזול יותר. אנחנו נראה את כל הנתונים ואת כל מה שעשינו. קראנו ללייב הזה נס פח הלידים, שזה הברקה של זוהר. איך יצרנו קמפיין מוצלח מאוד בעיניי, מאוד מאוד, שלא מפסיק להביא פניות איכותיות למטפל רגשי, לזוהר, בתקציב נמוך יחסית ובזמן קצר. בכלל להפרעה, כמה לידים הגיע אתמול? אתמול זה היה יום C מבחינת הקמפיין הזה. אני אגיד, אתמול זה היה יום C מבחינת הקמפיין, יכול להיות שיהיו עוד C'ים, כן, אנחנו לא יודעים, אבל אתמול הגיעו בעצם 6 לידים, שזה ממש ממש יפה. זה התחיל, היום התחיל כאילו באיזה מין דממה, ואמרתי אוקיי. התחיל באיזה דממה ולא כל כך ידעתי לאן זה התפתח, ופתאום הדברים האלה הם מאוד מאוד לא צפויים. מה שכן, הרבה פעמים לאורך כל הקמפיין הזה שמתי לב שהרבה לידים פתאום מגיעים בשעות מאוד מאוד מאוחרות, פתאום ב-12 בלילה, ב-1 בלילה, וזה מאוד מתאים גם לקהל, כי הקמפיין פונה לקהל שסובל מחרדות, ויכול להיות שאותו קהל באמת קשה לו לישון בלילה, לא מצליח להירגע, אתה יודע, יושב, אולי שוכב במיטה, גולל בפייסבוק שלו, ופתאום הוא רואה את הקמפיין של זוהר שמציע לו הקלה וטיפול בחרדות שלו, אז הוא אומר לעצמו, הנה, זה בדיוק מה שהייתי צריך עכשיו, והוא משאיר את הליד הזה. אבל האמת היא שאי אפשר לדעת, וכל פעם הדברים האלה כל פעם מפתיעים מחדש, וגם אנחנו לומדים תוך כדי. כמה מילים עלינו לפני שאנחנו נכנסים פנימה. אז אנחנו דיגיטל מנטרה, אני ואסף, בן הזוג שלי, שהוא גם כן קמפיינר מאוד מאוד מוכשר. אנחנו בעצם משרד פרסום לשיווק דיגיטלי, ואנחנו נותנים ליווי ויישום בשטח של קמפיינים ושיווק דיגיטלי ונכסים דיגיטליים ללקוחות, החל משלב של תוכנית אסטרטגית שמותאמת אישית לכל לקוח, דרך הקמה וניהול של מדיות חברתיות ותשתיות דיגיטליות, ועד קמפיינים להגדלת הפניות והמחירות. זה כולל את המיתוג, זה כולל את הגרפיקה, זה כולל את כתיבת התוכן, זה כולל גם משפחים שיווקיים יותר מורכבים שאנחנו עושים ללקוחות, שכוללים ניוזלטר, והכל באמת בהתאמה אישית למה שהלקוח צריך. אני לא יציע ללקוח משפך שיווקי יקר, שהעסק שלו לא מתאים ולא מותאם, אז הכל מאוד מאוד משתנה ונזיל. רחלי, אני חייב לציין משהו.
איזה כיף זה. כמה בזכותך לא הייתי, בזכותכם לא הייתי הרבה זמן בפייסבוק, באינסטגרם, כל הזמן הייתי שובר את הראש, מה לעשות, מה לפרסם. אני כבר, גם חבר'ה שעוקבים אחריי מבסוטים, גמרנו, לא חופר. האנרגיה, העניין הוא שהאנרגיה שלך כרגע מופנית למקומות אחרים. לא שווה את הראש. והמקומות האלה הם הרבה יותר יעילים, כי האנרגיה שלך כרגע מופנית למחירות ולטיפול, שזה מה שאתה צריך לעשות בסוף. אני יודע רק דבר אחד, אני אוהב לראות כשאת אומרת לי, נכנסו לידים חדשים. לא מעניין אותי שום דבר מעבר. זה כיף, זה כיף. אולי זוהר, אולי תציג, לפני שאנחנו נכנסים בעצם לקמפיין עצמו ולדרכי הפעולה, אולי תציג את עצמך. אני מכיר את זוהר ואת העבודה של זוהר, אני גם ראיתי את הפרסום שלו. כן, אנחנו גם נמצאים בלייב בפייסבוק, ויש אנשים שלא מכירים את זוהר, אז אני רוצה... אני פשוט לא אוכל להקדיש לזה הרבה, אני ב-11:30 צריך לעזוב, יש לי טיפול. הבנתי. בסדר גמור, רוני, בסדר גמור. בסוף הלייב הזה יעלה גם ביוטיוב שלנו, אז אני אשלח לך קישור אם תרצה. בסדר גמור. זוהר, בכמה מילים עליך? כן, שמי זוהר פרנרו, אני מטפל רגשי, מאסטר וטרנר ב-NLP, אני מתמחה בטראומה וחרדות. איך עבדת בעצם עד היום? כי אתה הרבה שנים במקצוע, איך בעצם, מאיפה הגיעו הפניות? איך עבדת עד היום? אנחנו יכולים לעשות את זה שנראו אותי? רחלי. כן, אני אעשה סטופ שייר, כן. טוב, בוא אני אגיד כזה צורה הכי פשוטה, הכי קלה והכי בהירה. סיימתי ללמוד במכללת רטר לפני כמה שנים, את ה-NLP, אמרתי אני אצא בחוץ, יש לי תואר שני בשיווק, ואני עסקתי מתמחות בשיווק, אמרתי אני אצא בחוץ, אני אתחיל, איך אומרים, לקחת מישהו שעזור קצת בשיווק, הרי יש לי תואר שני בשיווק, שווק, יבואו לקוחות, הכל סבבה. התחלתי, נסחפתי לעולם הזה, פתאום פגשתי איזה מנטורית אמרה לי יועצת שיווקית, לקחה אותי, שילמתי לה כסף, לא דומים ולא... פתאום צץ לי מישהו, בוא אני אעשה לך הרצאות כמו טוני רובינס. הלכתי, שילמתי 5,000 שקל עם סדנה, הלכתי לאיזה תוכנית, 7,000 שקל. חזרתי להיות עסקי, חזרתי לנטוורקינג למרצים, חזרתי נטוורקינג בכלל, כולם אמרו לי רגע, ואתה רץ ללייבים, ואתה רץ לקבוצות, ואתה מתנדב. אפשר להגיד שהוצאת עשרות אלפי שקלים על כל מיני תוכניות ליווי? הוצאתי הרבה מאוד, כן, ולא רק זה. הרבה אנרגיה, אמרו לי תכתוב, תבדל, תראה, תעשה עמידת רגליים, תעמוד על הראש, ערב טעימות, ערב סדנה. מה לא עשיתי, מה לא רצתי, קהילה בפייסבוק וקהילה בוואטסאפ, ובאינסטגרם, בטיק טוק, ומזל שלא אמרו לי גם לך תעמוד על החומה הסינית. ורצתי. בסוף אני חושבת שמה שאתה מדבר עליו, מה שאתה מתאר המון אנשים, לא רק בתחום שלך, אלא בכל מיני תחומים אחרים. הם הולכים לכל מיני תוכניות ליווי, לכל מיני יועצים עסקיים, ולכל אחד יש את השיטות שלו ואת האמירות שלו, והם חושבים שהם צריכים לעשות כל מיני... יש משהו שהוא מצחיק, המון דברים. רון ציין משהו, ולוקח את מה שהוא ציין, ואני לוקח... אני אומר, אני מטפל טוב, אני לוקח יקר, אני מכבד. אז אם אני מטפל טוב ואני לוקח כסף, אז למה שאני לא אלך ותן לי איש מקצוע טוב כדי שיקדם אותי? אז רצתי, וכלום, ושום דבר, ולא לידים ולא כלום. פה מפה לאוזן, שם איזה חברה ששולחת לי פלטפורמה, חברה טובה שולחת לי לקוחות, אבל זה לא זה. אמרתי לרחלי, אני לא צוחק. אין לי תגובות מהפייסבוק, אני לא יודע מה זה לידים, מה זה כלום. אמרתי, אני אף פעם חייב לשנות. עברתי באותו שיטה כל הזמן באותה שיטה, מה שכתוב בספרים, מה שאומרים.
וואלה, ויש לי מה להציע. שום כלום ושום דבר. רק מחיאות כפיים ווואו, זה נחמד וזה. אמרתי, מה אני עושה לא נכון? כי אני חייב להתחיל להזרים כסף. ואז אמרתי, רגע, אם אתה עד עכשיו רצת כל זה, ועד לא פרסמת באופן מסודר, ולא השקעת בזה כסף, תנסה את זה. אז בא רחלי, לקחנו תקציב שקיבלתי מעמות מיוזמות עתיד, אני מודה להם. חייבים פרגון. לגמרי. הם היו תוכנית הבראה, אני שם מנטור, אבל בלי קשר נתנו לכל מיני אנשים, נתנו לי סכום, אמרו, עם זה לך תשווק. תודה לצופית. אני וזוהר מכירים מיוזמות עתיד, שנינו מנטורים שם, ובאמת נתנו את המענק הזה. עכשיו, אני מה הקטע, שאני יודע, כי אני בתור מנטור שם, ראיתי חבר'ה שעברו קיבלו גם את אותו סכום, וכשדיברתי איתם, וליוויתי אותם, הם היו ככה, נכנס פה, ואנשים לא מדויקים, ולא הרבה אנשים, וממש התאכזבו. הם לא עבדו עם רחלי, אני אומר את האמת. לא, צריך להגיד. כן, צריך להגיד גם שאני לא קוסמת, כמו שהצגת אותי בהתחלה. לא, אני לא קוסמת. לא, אני מספר עובדות, אני לא... נכון, אבל אנחנו ניכנס עכשיו לפרטים של הקמפיין, ואנחנו נסביר גם מה אנחנו עושים כדי להשתנות, כדי שהקמפיין הזה יצליח. אבל אני חייב לעשות את הקלוז', את הסגירה. ואז אמרתי, טוב, בוא, הזדמנות, יאללה, בוא נרוץ עליה. ורחלי ואסף התחילו לעבוד איתי. חבר'ה, אני לא יודע מה, אני בעבר הייתי איש מחירות, והייתי מקבל לידים והייתי מבסוט. היום פתאום אני יושב, אני רואה כל יום זורם לי לידים ואנשים וזה כיף, קודם כל אתה בתעסוקה. כי מי שכל הזמן מתנדב, זה שאומר שהקליניקה שלו לא עובדת, הוא עסוק להתנדב. ופתאום נכנסים לידים, ואני מתקשר לאנשים, והיום מלא, ואתה חוזר, וסגירות כך, זאת אומרת סגירות. אתה סוגר עם אנשים. אני מדבר על 60 ומשהו לידים נכנסו לי, אני בתוך הקמפיין הזה הוצאתי כרגע בערך ממוצע של 12-13 אנשים שאני אמור לטפל בהם. זה מדהים, זה אחוזי המרה מאוד מאוד יפים. זה בגלל היופי שלי, אבל לא נורא. ועוד היד נטויה, זאת אומרת עוד לא, הנה נכנסו עוד לידים. זה הפך להיות הכל פשוט. אין לי יותר להשקיע יותר מדי, להתחיל להשקיע ולעצב וכל הדברים מסביב ולרוץ לפייסבוק. כל מיני סיפורים, כל מיני דברים, עזבו, אתם רוצים לעבוד תכלס, תשקיעו כסף, יביא לכם לידים, תקשרו לאנשים, אנשים צריכים אתכם, תסגרו. אין מה לעשות, אנחנו בעלי עסקים. או שאנחנו מתנהלים כמו בעלי עסקים, או שאנחנו רוצים, וזה גם הייתה הבעיה שלי. חשבתי שאני יותר חכם מהאפיפיור. אמרתי, למה אני צריך ללכת לאיש מקצוע, שישקיע, יפרסם, אורגני עושה את העבודה. אני לא, אורגני תומך, אבל הוא לא עושה את העבודה, מניסיון שלי של כמה שנים, חבר'ה. הוא לא. אתה רוצה להתמהים? אורגני, אתה משקיע הרבה אנרגיה. אתה רוצה שאנשים... אני אף פעם, אתה יודע, פתאום מגיעים אנשים, וכשאני מעלה בפייסבוק, ובאינסטגרם, ובטיקטוק, פה אחד, פה שתיים, פה זה, בקבוצה, הכל ככה. פתאום אתה פורח, פתאום נכנס, ובהשקעה מינימה, ומה זה? אתה מחסן לעצמך בחודש הראשון. וזה עוד ועוד ועוד. ולקחנו משהו, לא השתוללנו. אז זה איך אומרים, מהחוויה האישית שלי. ואם לא הייתה רחלי, את האמת, ואתה נכנס לייאוש. כמה אתה יכול לנסות ולרוץ ולעשות, ואתה מרגיש שאתה לא עובד ולא מכניס כמו שצריך. נכון. זה באמת מה שקורה להרבה בעלי עסקים. אנחנו נדבר על זה אחר כך. יש הרבה בעלי עסקים שנמצאים באיזה מין אספירציה שהם לא צריכים אנשי שיווק והם יכולים לעשות את זה לבד והם יביאו לבד ואז בסופו של דבר נגמרת להם האנרגיה. אנחנו ישראלים מלופים, אנחנו לקחת, כשאנחנו רוצים לתת אנחנו רוצים להמציא את הגלגל.
אין חיה כזו. מי שיראה לי אפשרות אחרת, אני ניסיתי את הכל, אין חיה, זאת אומרת, לא מאמין. זה כמו כל דבר. עובדה שכל המפרסמת עד היום, כל הגדולה, או כל החברות, למה הם מפרסמים? הם צריכים את הפרסום זה שרבה. ואנחנו לא כולם. בואו נמשיך במצגת. בשלב הראשון, קודם כל, דיברנו על אסטרטגיה. דיברנו עם זוהר על למעשה מה אנחנו הולכים לפרסם. וכשאנחנו מדברים על אסטרטגיה, כשאנחנו ניגשים לעשות קמפיין, ואנחנו מדברים על אסטרטגיה, אז זה מבוסס על כמה דברים. קודם כל, אנחנו עושים איזשהו תחקיר עם הלקוח. זאת אומרת, שאני מגיעה מעולם השיווק, אני לא מכירה את עולם הטיפול, ואני רוצה לשמוע מזוהר. ופה אני גם חייב להתערב, סליחה רחלי, סליחה שאני נכנסת. פה אני חשבתי ללכת על כיוון מסוים, ואז רחלי אמרה, זוהר, לפי הידע שלי, לפי זה, לך תציע את החרדות, את הטראומות, כי אני גם מטפל בבעלי עסקים שנמצאים במצוקה, ואני בהתחלה התפקדתי בזה. אמרה לי, לא. אתה יודע מה רחלי, אני זורם איתך, וההצעה שלהם הייתה כל כך נכונה ומדויקת, תודה. נכון. אנחנו באמת, כשעשינו איזשהו תחקור וסיור מוחות יחד, וחשבנו בעצם על קהל היעד שאנחנו נפנה אליו, אז כשחשבנו על התקופה שאנחנו נמצאים בה, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה לכולם. זאת אומרת, כולם נמצאים במצב של חרדה, כולם נמצאים במצב של מצוקה, אנחנו נמצאים במלחמה מאוד מאוד ארוכה, וכמו שאני ראיתי את הדברים, החרדה היא משהו כולל, והחלטנו ללכת על קהל כללי, שלמעשה סובל ממצוקה, מחרדה, מפחדים, וגם כן, כשאנחנו חושבים על קהל, זה לא 100%. זאת אומרת, יכול להיות שהיינו הולכים על איזשהו קהל כזה, והיינו רואים שהקמפיין לא מוצלח וצריך לעצור ולשנות. זה גם כן קורה. זה חלק מהעניין. אז באמת עשינו את התחקיר עם זוהר, ולמדנו והבנו בעצם על תחום הטיפול שלו, במי הוא יכול בעצם לטפל. רק שנייה, אני רואה שיש לנו... אצל רוני, אני השתקתי אותך כי זה מפריע לנו בעצם לשידור. אז כשדיברנו בעצם במי אנחנו הולכים להתמקד, דיברנו עם זוהר על התחום. החלטנו שקהל היעד יהיה קהל יעד כללי של אנשים שסובלים מחרדה. העניין הוא זה להגיע אליהם עם איזושהי הצעה ברורה ומדויקת, זאת אומרת מה אנחנו בדיוק מציעים להם, ואנחנו הצענו לזוהר שלמעשה תהיה איזושהי פגישה בזום, פגישה לא מחייבת, שבה בעצם זוהר יאבחן את המקרה. הפגישה הזאת כשלעצמה יוצרת את הקשר הראשוני הזה, את הקשר היותר, נקרא לזה קשר יותר צמוד ורגשי, שבו הצד השני יכול לראות את זוהר, וזוהר יכול לראות את הצד השני, וכבר נוצר איזשהו קשר, והכוונה היא שמכאן כבר זוהר ייקח את זה הלאה, לסדרה של טיפולים, לטיפול הבא, מה שיקרה עם המחירה הזאת הלאה. והחלק הרביעי בעצם באסטרטגיה זה ההחלטה לגבי סוג הקמפיין. ופה סוג הקמפיין היה לנו ברור שזה קמפיין לידים, זאת אומרת אנשים שיגיעו למודעה וישאירו ליד, ישאירו את הפרטים שלהם כליד. הליד הזה הוא ליד בעמוד נחיתה של פייסבוק, זה נקרא lead generation, זה בעצם עמוד נחיתה פנימי בתוך פייסבוק שאפשר להקים, ובעצם כשאנשים לוחצים ומגיעים לעמוד נחיתה הזה, כל הפרטים שלהם כבר מלאים. זה אותם פרטים שהם נרשמו אליהם בפייסבוק,
כבר נמצאים בתוך העמוד נחיתה הזה, יש שם כבר את השם שלהם, את המייל שהם נרשמו איתו, את מספר הטלפון, והם בעצם צריכים לעשות רק שלח. אנחנו עשינו גם איזושהי שאלת סינון, כדי שאנשים רגע יעצרו שנייה לפני שהם לוחצים על השלח הזה, ושאלת הסינון אמורה בעצם לגרום ללידים להיות טובים יותר. השאלה מעולה, זה גם עוזר לי, רחל, סליחה שאני מתפרץ. נכון. כי ככה אני גם אנשים מרגישים, אני מכוון אותי, אני לא רוצה להגיע למצב שאני הופך להיות מציק לאנשים. אז נכון. תודה. אז השאלה הזאת היא באמת שאלה גם שנועדה לזוהר, לדעת במקרה הזה זאת הייתה שאלה פשוטה, מתי נוח לך שאני אחזור אליך, ואז הוא יכול לבחור במשך היום, בערב, אבל השאלה הזאת היא גם נועדה לגרום לו לעצור שנייה, ולענות על משהו כדי למעשה להיות בטוח שהוא רוצה לשלוח את הליד הזה. וזה נועד כדי לגרום ללידים להיות קצת יותר טובים, זאת אומרת יותר מוכנים לפנייה. אז בעצם המודעה הראשונה שעלינו איתה הייתה מודעת וידאו. ביקשתי מזוהר, כתבתי לו איזשהו תוכן כדי שיקריא אותו בעצם בווידאו. ביקשתי ממנו לעשות סרטון פשוט שהוא עומד בבית מול הטלפון ובעצם יוצר את הוידאו הזה. אחר כך לקחנו את הוידאו הזה, עשינו לו גרפיקה, עשינו לו טייטלים, כתוביות, כתבנו לו תוכן. למעשה מה שעמד בבסיס ההחלטה הזאת היא לעשות קמפיין שמבוסס על וידאו, זה שאותו אחד, אותו לקוח פוטנציאלי יושב בבית על הספה שלו וגולל בטלפון ונתקל בעצם בווידאו של זוהר, והווידאו הזה מתחיל מיד להתנגן, כמו שאני תפסתי את הדברים, יש איזשהו קשר אישי הרבה יותר חזק שנוצר בין אותו לקוח פוטנציאלי שיושב על הספה שלו בבית, ורואה בעצם את זוהר מדבר. בתפיסה שלי, כל העולם הזה של טיפול מבוסס על קשר אישי, וככל שאתה יוצר את הקשר האישי הזה, היא אצלך? ככל שאתה בעצם יוצר את הקשר האישי הזה, כבר ברשת, זה יכול להוביל הרבה יותר מהר להשארת פנייה. ככה אני ראיתי את הדברים. אפשר להגיד שטעיתי בהנחת היסוד שלי, תכף אנחנו נראה את זה. אז בעצם הווידאו, הקמפיין הראשון היה מבוסס על וידאו, שזוהר בעצם מדבר בו על כל הנושא של חרדות. אני חושב שאני יודע מה הסיבה. מה? אני חושב שברגע שאני מופיע בווידאו, אני גם לפעמים אולי שובר להרבה אנשים את הפנטזיה או את הדברים, זאת אומרת, כשהם רואים, הם רואים, לא שיפה או לא יפה, זה לא קשור. כן. ואז זה לא פחות, וכשאתה לא רואה ואתה קורא, אז אתה בונה לך איזה משהו, לא ידעתי, סליחה. יכול להיות, תשמע, בסופו של דבר גם הקמפיין הזה הביא לידים, אבל תכף נראה למה החלטנו לעצור אותו ולשנות. אבל זה היה בעצם הקמפיין הראשון שעלינו איתו, קמפיין בווידאו. התוכן שדיברת עליו בקמפיין הזה בווידאו היה בעיניי תוכן מאוד מאוד טוב, כי אני פתאום הבנתי משהו שאני לא ידעתי קודם, שבעצם חרדה, כשאתה מטפל בחרדה, אתה בעצם מחפש את השורש שלה, שמבוסס על איזושהי טראומת עבר, ואני חושבת שהרבה אנשים לא יודעים את זה, ופתאום הם אומרים לעצמם, וואלה, יכול להיות שהחרדה שלי היא לא חרדה בפני עצמה, אלא היא מבוססת על משהו בכלל מהעבר, שאני צריך לגעת בו ולפתור אותו, ואז אותה חרדה שקיימת לי היום בעצם תירגע, או תיעלם, או תימח למעשה. אז זה היה קמפיין שמאוד מאוד האמנתי בו, אבל עלינו איתו, ומה היו התוצאות? עלינו איתו ב-29/11. הוא רץ בערך שבוע, משהו כמו שבוע, זאת אומרת 5 ימים, לדעתי אחרי 5 ימים הורדנו אותו מהאוויר, והוא הביא במהלך 5 ימים האלה 8 לידים, שזה יפה. 8 לידים ב5 ימים זה יפה, זה לא רע בכלל. עכשיו, יגיע קמפיינר אחר שרואה
זאת אומרת, עולה עם איזשהו קמפיין כזה, ורואה שהקמפיין מביא לידים, ואומר לעצמו, וואלה, מעולה, אני לא נוגע בכלום. אני לא זז, הקמפיין מביא לידים, מבחינתי, אני עשיתי את שלי, הקמפיין הזה יכול להמשיך לרוץ. אבל מה שראינו, זה שהקמפיין הזה מביא לידים בעלות שהיא עלות גבוהה לטעמנו. 70 שקלים לליד, לדעתנו, זה יקר מדי. עכשיו, אני רוצה רגע להתעכב על העניין הזה של היקר לא יקר, כדי שאנשים יבינו. עלות יקרה לליד זה משהו מאוד מאוד יחסי. אין פה איזושהי נוסחה, אוקיי? מישהו שמוכר יאכטות יוקרה ברשת, ברור ש70 שקלים לליד זה פינאץ. זה אחלה מחיר שבעולם, מבחינתו מדובר בכמה אגורות. כי למכור יאכטה ברשת, ברור שהעלות לליד תהיה מאוד מאוד גבוהה. ויכול להיות שהליד ב-300 שקל, עבור מישהו שמוכר יאכטות, זה מחיר מעולה. אבל כמו שאנחנו רואים את הדברים, מצד שני, למשל, מישהו שעושה וובינר, חופשי ופתוח לכולם, וההבטחה שלו בוובינר זה בוא תלמד לעשות כסף ב-30 יום באפס תקציב, אז אנשים יירשמו לוובינר הזה בלי סוף, אלפים, ועלות הליד שם תהיה 2 שקלים, שזה מצוין, אבל זה מאוד מאוד יחסי לקמפיין ולהצעה ולתחום. כמו שאנחנו ראינו את הדברים, 70 שקלים לליד בתחום הזה של טיפול רגשי, מבחינתנו היה יקר מדי. והחלטנו לעצור את הקמפיין הזה וללכת על אסטרטגיה אחרת מבחינת הקריאייטיב. מה זה אומר קריאייטיב? מבחינת הגרפיקה, מבחינת התוכן. מה עשינו בעצם? יצרנו את הקמפיין קודם כל, ויצרנו קמפיין חדש שמבוסס על גרפיקה סטטית, לא וידאו, לא משהו רץ או משהו סטטי, ויצרנו קמפיין דינמי. עכשיו, מה זה אומר קמפיין דינמי? קמפיין דינמי בפייסבוק זה משהו חדש יחסית בפייסבוק. פייסבוק מאפשר בקמפיין דינמי לעלות כמה גרפיקות, כמה כותרות משנה וכמה תכנים, והוא מריץ בעצם את הכל ועושה כל הזמן שילובים בין הגרפיקה לכותרת משנה לתוכן. הוא עושה בעצמו כל מיני שילובים כדי למצוא את השילוב שמביא את התוצאות הטובות ביותר. זאת הייתה הטקטיקה שאנחנו נקטנו בה כדי למטב את הקמפיין הזה לכמה שיותר לידים בעלות נמוכה לליד. אז בעצם יצרנו 4 מודעות שונות, אלה כל המודעות שיצרנו, 4 מודעות שונות, 4 גרפיקות שונות, עם כותרות שונות וכותרות משנה שונות. למעשה הכותרת והכותרת משנה מופיעות מתחת למודעה הזאת, לקראת הלחיצה על טופס הלידים. איזה בחור יפה. דרך אגב, אני אשאל אותך, גם את רוני אני אשאל, מה לדעתכם הייתה המודעה שנתנה לנו את התוצאה הטובה ביותר? אני מנחש בין השנייה לשלישית. בין השנייה לשלישית. אני דווקא חושב שהמודעה כחולה. כחולה. כן. אוקיי. אני יכולה להגיד לכם ששניכם טעיתם. גם אני טעיתי דרך אגב, כי כשאני עשיתי את הגרפיקות, אני הימרתי על מודעה מספר 2, גם כן בגלל העניין האישי הזה, אבל גם אני טעיתי. זאת המודעה שנותנת את התוצאות הכי טובות, מבחינת העלות לליד, והחשיפה שלה, והתפוצה שלה. אני לא יודעת. זה בדיוק הקטע, שאין לנו דרך לדעת, זה הכל תמיד יהיה עניין של ניסוי וטעייה, והתפקיד של הקמפיינר בסופו של דבר זה להשקיע את הכסף של הלקוח בצורה הטובה ביותר, והצורה הטובה ביותר היא פשוט לעבוד, היא פשוט לעשות קמפיין, לגרום לו לרוץ, לבדוק את התוצאות, לראות שזה לא התוצאות
לעצור, לעשות שוב גרפיקות, לכתוב שוב תכנים, לכתוב שוב כותרות, עוד פעם להריץ ועוד פעם לקבל, וזאת העבודה בעצם של קמפיינר טוב, כן? שהוא אתה יודע, לא עוצר ולא מתעצל, נקרא לזה. שאכפתי. מקצוען. כן, כן, נכון, מקצוען. כמה לידים כל מודעה הביאה. המודעה הראשונה, שהיא מביאה את התוצאות הטובות ביותר, הביאה 47 לידים. המודעה השנייה, זאת המודעה עם החרדות והשדים, הביאה 13 לידים. המודעה הכחולה הביאה ליד אחד, והמודעה שדווקא אני אמרתי עליה הביאה 6 לידים. אלה היו התוצאות של הקמפיין. בסופו של דבר פייסבוק, אחרי שהוא כבר מקבל נתוני אמת, אז הוא למעשה מריץ באופן קבוע את המודעה שמביאה את הכי הרבה לידים, יחד עם הכותרות והטקסט שמביא הכי הרבה לידים, והוא ממשיך בעצם להריץ אותה. אז כמו שאמרתי קודם, קמפיין דינמי זה קמפיין שמכיל מספר מודעות, עם מספר כותרות, עם מספר טקסטים. אז אלה בעצם המודעות שרצו. הכותרות מתחתם, יש פה כל מיני כותרות, אנחנו רואים שהכי הרבה קליקים על קישור, שזה בעצם קליקים שהגיעו לטופס הלידים, הכותרת, האם אתם סובלים מחרדות ופחדים, כדאי לדעת שיש פה איזשהו המשך, זאת הכותרת בעצם שהביאה את הכי הרבה קליקים, ויש פה את הטקסט, אחד הטקסטים שבעצם רצים, האם אתם סובלים מחרדות ופחדים, כדאי לדעת שאפשר להתגבר עליהם, פחדים, לחץ וחרדה, שוטפים את חיי היום-יום, אך הם אינם חלק בלתי נפרד מחיינו, יש פה איזשהו טקסט שאנשים מאוד מאוד התחברו אליו, יחד עם הגרפיקה ויחד עם הכותרות, וזה מה שבעצם גרם להם ללחוץ ולהשאיר ליד. קצת סטטיסטיקות על הקמפיין הזה. קבוצת הגיל שהביאה לנו את הכי הרבה לידים, היא בין 35 ל-44. אפרופו קבוצה מדהימה, זה כיף לעבוד עם החבר'ה האלה, כי הרבה חבר'ה שם מדברים על משברים של קריירה. זה משבר אמצע חיים כזה, נכון? זה אנשים, כן, כן. למרות שאנחנו רואים שגם הקבוצה של 55 עד 64 הביאה הרבה לידים. שם ההתמודדות זה משבר בנושא בריאות לרוב. אתה רואה, זה מעניין, כי אני מביאה לך נתונים, ואתה מביא לי בעצם נתונים מהשטח. זאת אומרת, אחרי שדיברת איתם, אתה בעצם מביא לי נתונים מהשטח, ובשלב הבא שלנו בעצם, בקמפיין הבא שלנו, אנחנו נוכל להתמקד במין, בקבוצת גיל, ובבעיה שיש לקבוצת הגיל הזאת, ואז המיקוד יהיה עוד יותר מדויק. זה סופר מעניין הדבר הזה בעיניי. אני חייב גם לציין שאני, אתה יודע, שולחת לי ואני חוזר אליהם, ממש באותו יום, מקסימום מחרת, וכל רוב הטלפונים שקיבלתי, ודיברתי עם אנשים, זה, אתה יודע, אף אחד לא נפנף אותי. יכלו להגיד לי, דיברנו, אז חלק מתאים יותר, חלק מתאים פחות, אבל זה לא שבא מישהו, מאיפה נפלת עליי, מה אתה רוצה? כולם ממש עם שיחה ופוטנציאל לסגירה, כל אחד והאסטרטגיה שלו, כן, אני לא... אני חושבת שאנשים שמשאירים ליד לתחום הזה של טיפול רגשי, אלה אנשים שיש להם כאב אמיתי, זאת אומרת, יש להם איזשהו כאב והם צריכים פתרון, כשהם לא משאירים ליד סתם הרי. אבל לפעמים אני יודע שאתה עושה פרסום, אנשים משאירים לך, ואז אתה מדבר עם אדם, ואומר לך, מאיפה, ממה, על מה אתה... נכון. לא, זה לא קרה פה, זה כל אחד בא עם הסיפור שלו, כל אחד עם הדברים שלו, יש חלק שאני חשבתי שאפשר להתקדם, והם מתקדמים. יש חבר'ה שמחליטים X, מחליטים Y, זה בסדר, אבל זה כיף, כיף
אתה מתקשר ולא, אתה מרגיש כאילו אתה... הם יודעים בדיוק מי אתה ולמה התקשרת אליהם. לא מרגיש כמו אני בפתח, אני צריך להתקרצה, הם יודעים והם נפתחים ומדברים, ויש כל מיני סוגיות, אבל זה שפו, זה גם עוד דבר שצריך לציין. אז גם הקבוצת גיל של 25 עד 34 גם כן הביאה לא מעט לידים, וזה יפה, כי אנחנו בסך הכל רואים פה כל מיני קבוצות גיל מכל מיני סוגים שהשאירו ליד, כל אחד עם הבעיות שלו. זאת אומרת, קבוצת הגיל של 55 עד 64, הבעיות שלהם שונות לגמרי מ-25 עד 34. אז זה גם טוב לדעת. עוד משהו שאני רוצה לדבר עם הרבה חבר'ה פתאום, הכל התפרץ להם גם בגלל המלחמה. פתאום בגלל המצב, הכל פתאום מתפרץ, דבר שהיה נהגר, שהיה על אש קטנה, פתאום הם משליחים את זה על התקופה, על המלחמה. אני שואל אותם, הייתם בחזית, הייתם בעוטף, לא, במרכז הארץ. תכף אנחנו נראה באמת מאיפה הלידים הגיעו, רוב הלידים הגיעו, יותר נשים מגברים השאירו ליד, 39 לידים מנשים לעומת 28 לידים מגברים. אשתי לא תשמע. בסוף הלידים של הנשים הם קצת יותר יקרים מהלידים של הגברים, אבל זה מתאזן מבחינת הכמות. ורוב הלידים באמת מגיעים מתל אביב, תל אביב במקום הראשון עם 22 לידים, אחר כך הדרום, אזור הדרום, שזה מאוד מתאים לתקופה, עם כל מה שאזור הדרום חווה, עם 17 לידים. אזור המרכז הגיעו 12 לידים, אזור הצפון 7 לידים, חיפה 6 לידים וירושלים 4 לידים. תל אביב היא העיר שממנה הגיעו הכי הרבה לידים. ומבחינת פייסבוק אינסטגרם, אני הייתה לי תחושה שהלידים מגיעים שווה בשווה מפייסבוק ומאינסטגרם, מסתבר שלא. יותר לידים הגיעו מפייסבוק מאשר אינסטגרם, למעשה חצי הכמות. 50 לידים הגיעו מפייסבוק ו-25 לידים הגיעו מאינסטגרם. וזה משהו דרך אגב שאני רואה לאורך הרבה קמפיינים אחרים של לקוחות בתחומים שונים לגמרי. יש לאנשים איזושהי תחושה כאילו שאינסטגרם עובד הרבה יותר טוב, כאילו הכל קורה באינסטגרם, וכשמדברים על קמפיינים תכלס על מחירות ובשטח, לידים מגיעים באופן קבוע יותר טוב מפייסבוק מאשר מאינסטגרם, לפחות ממה שאני ראיתי. יכול להיות שמחירות כימוניות מגיעות יותר טוב מאינסטגרם. זה אולי תלוי בתחום גם, כי... זה כן, אני חושבת שכל מה שקשור למחירות כימוניות, מחירות, אתה יודע, בחנויות e-commerce כאלה, במיוחד בכל מה שקשור לעולם הנשים, אולי ציפורניים, אולי כל מיני אביזרי אופנה וזה, יכול להיות שזה קורה יותר באינסטגרם, אני לא יודעת. אז לפי מה שאת אומרת, הגיעו בעצם 75 לידים. כן, מהקמפיין הקודם ומהקמפיין הנוכחי. אני יכולה להגיד לך כמה הגיעו עד עכשיו. הקמפיין הקודם הביא 8 לידים, והקמפיין הנוכחי הביא כבר 74 לידים, שזה כבר 82 לידים. איך תעבוד 10 שנים על זה בפייסבוק? נכון. גם אם תעבוד, אתה יודע מה, אני אגיד לך יותר מזה. כל אותם אנשים שעושים מאמצים ומקרינים, עושים לעצמם סרטונים ומדברים מול מצלמה ורילסים וכתוביות וזה ופוסטים וטקסטים יכול להיות שהם לא רוצים. כמויות כאלה של לידים חד משמעית הם לא יקבלו בעבודה אורגנית. אני מוכנה
להתחייב על הדבר הזה. רחלי, כמויות כאלה של לידים לא יגיעו. יכול להיות שהם לא רוצים, יכול להיות שטוב להם לקבל איזה מטופל 1, 2, 3, ללכת להתנדב ולהתחבק עם החבר'ה ולשחק את הבנדמה לי, זה בסדר, זה טוב לי, תמשיכו ככה, לי זה טוב. אני אגיד לך משהו, יש המון תוכניות ליווי, אתה יודע, דיברנו על זה הרבה פעמים. הייתי בסרט, יצאתי בהפסקה. כן. המון תוכניות ליווי שאין לי שום דבר נגדם, אלה תוכניות ליווי שבסוף מלמדות אותך הרבה דברים, ואולי פותחות לך את הראש, אבל אני יודעת, אני עצמי הייתי בתוכנית ליווי כזאת פעם, אחלה דבר, אבל בסופו של דבר, אם תוכנית הליווי הזאת היא לא מסתיימת בקמפיין, אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. את לא יודעת למה אני צוחק. מה, אז הוא ילמד אותי, הם מלמדים אותי איך בקמבה לעשות תוכנית, ומי קל ליד, ומי פה, ומי שם, ולך תחשוב. ובתארים למיניהם. אבל הם לא מעלים לי, הם לא עושים לי את השיווק ממומה ולא כלום. מה אני צריך את כל הדברים האלה? מה אני צריך לעשות גרפיקה? מה אני צריך לדעת זה? אם אני יכול לעשות את זה, יש מישהו שיעשה לי את הכל, ואת הטסטינג אני עושה תוך כדי, אתה יודע, תוך כדי תנועה, כשאני מקבל לידים. אז אני אשקיע עוד 15,000 שקל על יועץ חיצוני במקרה הטוב, שילמד אותי, ינסה, אתה יודעת, להמציא את הגלגל, כשכבר אנחנו יודעים מה זה הגלגל, ולך תשקיע עוד כסף, אבל על הזמן חבל על הכסף, זה דעתי, ויסלחו לי כל בעלי תוכניות. בסופו של דבר, אני חושבת שבסופו של דבר, כל אחד צריך להתמקד בתחום שלו, ואנשים למשל מהעולם שלך, מטפלים רגשיים, הם לא אמורים לעשות לעצמם שיווק כל היום, הם אמורים לטפל, הם אמורים לעסוק בטיפול, ואם אתם למעשה אנשים בתחום הזה, אם הם רואים את עצמם כבעלי עסקים, כי בסופו של דבר כולנו בעלי עסקים, לא משנה מאיזה תחום אנחנו בעלי עסקים. כל אחד צריך לשלם לבעל עסק אחר כדי לקבל את השירות. אם לי יש חרדות ופחדים, אז אני אלך לאיש מקצוע כמוך כדי לטפל בחרדות והפחדים שלי. אני לא אלך עכשיו ללמוד שיווק דיגיטלי כדי לעשות לעצמי שיווק. מדובר פה במקצוע. רחלי, אני אגיד לך מאוד פשוט, דיברנו על זה. קודם כל, הרבה סליחה, מטפלים, אתם יכולים לא להסכים או להרגיש לא בנוח מה שאני הולך להגיד. רוב המטפלים, כן, זה שכירים עצמאים בראש השכיר. מפחדים לקחת ריזיקה, חוששים לקחת זה, גם הם חוששים לקחת מחיר כמו שצריך, והם לא רואים את עצמם כבעלי עסקים, והם אומרים יאללה על הדרך, יש פה לייב, יש פה זה, יש פה, יש שם, הם יעשו את הכל כדי, איך אומרים, אז בסדר, אז חודש, חודשיים, לא תכניס כסף כמו שאתה חושב, ותוציא קצת יותר, אבל אתה בונה לך תשתית, ואני אומר דברים שברמת העיקרון, זה אף פעם לא יבוא כנגדי, כי העולם פתוח, ואנשים מתחברים, לא כולם צריכים את זוהר, אבל תכלס אני הייתי שם, אין קיצורי דרכים חבר'ה, ואין קוסמויות ואין כלום. אתה רוצה אתה רוצה לאכול אוכל מיוחד, אתה הולך מסעדה, אתה אוכל שף. לא, אתה לא יכול לשבת במסעדה ולבקש מהשף את המתכון ותנסה לעשות את זה בבית, זה אף פעם לא יוצא אותו דבר. אז אין מה לעשות. תמשיכו לרוץ מסביב, לשרוף לכם את הזמן, במקום לשבת להתקשר ולהכניס כסף הבית. זה מה שיש לי להגיד. תמשיכו, זה טוב לי. בוא נגיע רגע למסקנות של הקמפיין הזה, מה המסקנות שלנו. קודם כל, הכי חשוב זה להבין מי הקהל יעד שלכם ומה אתם מציעים לו. זאת אומרת, מי הקהל יעד שלכם, אתם יכולים לחשוב על המטופלים שלכם, למשל בתחום הזה של טיפול רגשי. עם מי הכי הצלחתם? מי אתם יודעים שממש הצלחתם לעזור לו, ומה בעצם הצעתם לו, איך טיפלתם בו, מה עשיתם עבורו, זה יכול להיות בכל תחום שהוא. פה אני גם רוצה להתערב ברשותך. כן. לא חייב גם עוד פעם, למצוא את הנישה או משהו.
כי אנחנו מטפלים, מטפל זה מטפל, מטפל רגשי או מטפל, אנחנו מטפלים. אם יש קהל יעד שאתה כבר עוסק בו שנים ואתה חושב סבבה, אבל אם בגדול אתה מטפל באנשים שנמצאים במשבר, או נמצאים, אז לא חייב להיכנס לנישה, יבואו אליך אנשים במשבר, ואתה כמטפל יודע, אז גם פה לא הייתי שובר כל כך את הראש. זה נכון ולא נכון, אני אגיד לך מה. כשאנחנו החלטנו ללכת באופן כללי, על כל הנושא של חרדות ופחדים, אז אנחנו, כן, כרגע אנחנו נמצאים כאילו זה מה שנקרא RTM, Real Time Marketing, זאת אומרת אנחנו כרגע פונים לקהל בזמן אמת, שסביר להניח שהוא צריך מאוד מאוד את השירות שלך, כי אנחנו נמצאים בתקופה שבה אנחנו נמצאים בתקופה של מלחמה, שבה יש המון חרדות. גם בהם חבר'ה שלא קשור לתקופת מלחמה, אני מנסה קצת להוריד את הלחץ מהמטפלים. ברגע שהם מציעים שירות, טיפול רגשי, אז נכון, אם יש לך פלח מסוים, זה סבבה, זה עוזר, זה שפה, אתה שוחה שם. אבל גם אם אין לך, זה לא נורא. כי פניתי חרדות, לא הלכתי עכשיו למשל לגיל מסוים, עם בעיה מסוימת. הלכתי חרדות, הלכתי לדברים, ואותו דבר אתם, אם אתם מטפלים רגשיים. אז אם יש לכם קהל יעד, ואתם מכירים את השפה ואת הדברים, מן הסתם זה יעזור. אבל אם אין לכם את זה, אבל אתם רוצים לקבל לידים, וגם תוך כדי לידים וטיפול ועבודה בשטח, אתם תוכלו גם, איך אומרים, להתכוונן ולדעת מה אתם רוצים, אבל אתם תעשו על טסטים על האמת. איך אני חושבת שבתחום הזה של טיפול רגשי, אז גם כשרצים עם איזשהו קמפיין, מגיעות כל מיני פניות שהן לא בהכרח מדויקות להצעה שאנחנו הצענו, וזה בסדר גמור, כי יגיעו כל מיני אנשים, אבל בסופו של דבר כשאנחנו רוצים לעלות עם איזשהו קמפיין, אנחנו חייבים לדבר לאיזשהו קהל יעד ולהציע לו משהו מאוד מאוד מסוים. במקרה שלך אנחנו רצנו על הנושא הזה של חרדות, ומה שאנחנו הצענו לו זה בעצם איזושהי שיחת אבחון ללא התחייבות וללא עלות, כדי להתחיל ליצור איזושהי מערכת יחסים. וזה חשוב, כן, כי פשוט לעשות פעולה אחת, איזה ענה לפעולה, או להיפגש או להשאיר פרטים כדי לקבל מתנה, או שיחת ייעוץ, משהו אחד, לא... במקרה שלך, מכיוון שאתה עובד בזום, אז אנחנו יכולים לרוץ עם קמפיין לכל הארץ, ואין שום מגבלה פיזית, אין שום מגבלה גיאוגרפית, ואז באופן טבעי נפתח לך קהל הרבה יותר גדול. מטפלים רגשיים שעובדים רק פרונטלית, אז ברור שהקמפיין יהיה קמפיין הרבה יותר מצומצם, באזור גיאוגרפי יותר מצומצם, וגם יהיו גם הרבה פחות לידים מטבע הדברים. אז גם את זה חשוב לדעת. המסקנה השנייה מהקמפיין של זוהר זה להיות גמישים, ולדעת להחליף קמפיין מהר. זאת אומרת, לא להיתקע על דברים. באופן עקרוני יכלנו קמפיינרים אחרים, רואים שקמפיין, כמו שעלינו איתו בהתחלה, קמפיין בווידאו מביא לידים, ואומרים לעצמם סבבה, הקמפיין הזה מביא לידים, אין צורך להתערב, אין צורך להפסיק, ואז למעשה התקציב של הלקוח נגמר הרבה יותר מהר, כי אם כל ליד עולה 70 שקלים, התקציב נגמר הרבה יותר מהר. אבל חשוב להבין, בסופו של דבר כרגע אני מדברת לאנשים בכל מיני תחומים שרוצים לעבוד עם איש מקצוע בתחום הזה של שיווק דיגיטלי. קמפיינר, התפקיד שלו זה כמו שאתם הולכים לבית השקעות ואתם משקיעים את הכסף שלכם כדי שאותו בית השקעות יעשה לכם יותר כסף מהכסף הזה. קמפיינר, התפקיד שלו זה לקחת את התקציב שלכם ולהשקיע אותו כדי להשיג כמה שיותר תוצאות בעלות יותר קטנה. ואם זה דורש לעצור ולהחליף את הקמפיין,
או אם זה דורש לעצור ולהחליף עכשיו 8 פעמים את הקמפיין, עד שמשיגים את התוצאה שאנחנו רוצים, יותר לידים בהשקעה יותר קטנה, זה מה שצריך לעשות. והקמפיינר שלכם לא צריך להתעצל, הוא צריך לדעת להחליף את הקמפיין הזה כמה פעמים שצריך, אולי להחליף את ההצעה, אולי להחליף את קהל היעד, עד שאתם מצליחים לקבל את התוצאה הכי טובה שאפשר. המסקנות, עוד מסקנה שלישית זה שקמפיין דינמי בפייסבוק מאפשר לפייסבוק למטב את הקמפיין למקסימום. הרבה פעמים זה קמפיין מאוד מאוד יעיל, כי כמו שאמרתי, זה אמנם דורש מהקמפיינר הרבה יותר עבודה, כי זה דורש לעשות כמה סוגי גרפיקות ולכתוב כמה סוגי תכנים וכותרות משנה, אבל זה מאפשר לפייסבוק ליצור כל מיני שילובים עד שפייסבוק מצליח להגיע לתוצאה הכי טובה עבור הלקוח. אז קמפיין דינמי הוא קמפיין מאוד מאוד טוב. ואם אתם עושים לבד את הקמפיינים שלכם, אף פעם לא לעשות בוסט פוסט, מה שנקרא, קדם פוסט, אותו כפתור כחול שנמצא מתחת לפוסטים, ופייסבוק מציע לכם לשים איזה 75 שקלים, ולהריץ איזשהו קמפיין. קמפיינרים מקצועיים אף פעם לא עושים בוסט פוסט, לא משם אנחנו עושים את הקמפיינים. אנשים שעוסקים בתחום השיווק הדיגיטלי עושים את הקמפיין דרך ה-Ads Manager. אני אראה את הקמפיין של זוהר. אתם רואים את המסך שלי? רואים את המסך שלי כרגע? רואים, כן. רואים את המסך? כן, זוהר? אם את מכרינות. עכשיו זה עומד על המסקנות. אוקיי, רגע. אז אני אעשה עוד פעם. עכשיו בטח רואים, נכון? רואים. אז זה ה-Ads Manager, אוקיי? ככה זה נראה. לנו יש פה הרבה חשבונות מודעות של כל מיני לקוחות, בעבר, בעתיד, בעבר, בהווה כרגע. הקמפיין של זוהר, רואים אותו פה, רואים שהוא פעיל. ככה זה נראה, כשאנחנו הולכים לעריכה בעצם, ומתחילים בעצם ליצור קמפיין, אז ככה זה נראה. אנחנו קובעים פה את התקציב, אנחנו קובעים את סוג ההמרה, את הקהלים, את הלוז, את הזמן, את הזה, אפשר לעשות פה אקסקלוד, אנחנו הורדנו, אקסקלוד זה להוריד מהקמפיין, זאת אומרת שהקמפיין לא יגיע למקומות כמו מצרים, למשתמשים במצרים, בירדן, בלבנון, בפלסטין, כל מיני כאלה. אנחנו לא רוצים אותם, אין לי שום דבר נגד החבר'ה האלה, אבל מניסיון שלי הם מבזבזים, הם לוחצים והם מבזבזים הרבה תקציב, ואנחנו רוצים לשמור על התקציב עד כמה שאפשר, ופה זה בעצם, כאן אנחנו יוצרים בעצם את הקמפיין הדינמי, כשאנחנו מעלים כמה קריאייטיבים, כמה טקסטים, יש פה 1, 2, 3, 4 טקסטים שונים שהמודעה רצה איתם, עם כל מיני כותרות, 4 כותרות ו4 תיאורים, ובעצם ככה המודעות נראות, ופה בעצם אנחנו יוצרים את העמוד נחיתה שאנשים מגיעים אליו, יצרנו פה איזושהי גרפיקה חמודה למעלה, וגם כן איזשהו טקסט, והנה שאלות הסינון, ואז הם בעצם לוחצים על המשך, והם מגיעים בעצם לטופס לידים, והם לוחצים ומשאירים ליד. אז ככה בעצם נראה קמפיין רציני של איש מקצוע, הוא אף פעם לא עושה בוסט פוסט, קדם פוסט, זה לא קורה משם. הרבה פעמים מה שקורה עם הבוסט פוסט הזה, זה שאנשים בטוחים שאיש קמפיינר, איש שיווק דיגיטלי, עושה את אותו דבר שהם עושים, ואז הם אומרים, לא, אני יכול לעשות את זה לבד. הם לוחצים על קדם פוסט, שמים איזה 75 שקל או 150 שקל או משהו כזה, הם לא מקבלים שום דבר,
ואז הם אומרים לעצמם, כל העניין הזה של פייסבוק לא עובד בכלל, וזה פשוט לא נכון. אפשר לראות, כשהתחברנו ל-Ads Manager שלך, זוהר, אז אפשר היה לראות בעצם קמפיינים בעבר שעשית בוסט פוסט, והם נתנו אמנם איזושהי חשיפה, אבל פניות ולידים הם לא נתנו. צרצרים. צרצרים. אז זה בעצם העניין. זוהר, תספר לנו אתה קצת על הניסיון שלך מהקמפיין הזה והמסקנות שלך בעניין הזה. קודם כל כיף לראות את זה מאחורה. מאחורי הקלעים, נכון. זה ממש כיף. מעבר לכך, בוא אני רוצה להגיד לך עוד משהו, שהקמפיין רץ, גם אני מקבל פניות, לאו דווקא דרך הקמפיין, דרך השב, דרך האינסטגרם, פתאום קיבלתי, חבר'ה התחילו לדבר איתי. נכון, נכון, זה קורה, נכון, זה קורה בקמפיינים. לפני זה אף אחד לא היה מגיב, וגם דרך, גם בפייסבוק, לא הרבה, אבל קורה. ברמת העיקרון אני רוצה להגיד כך, כנראה את רוב הדברים אמרנו ונאמרו, ושוב, האינטרס שלי פה הוא דווקא הפוך. אני לא... אבל זה שמיים בארץ, זה, אתה יודע, זה כמו שאתה הולך, קונה נעל שהוא דמי ניו בלנס, או שאתה הולך עם ניו בלנס. אתה הולך עם איש מקצוע, הוא דואג לך, נכנסים לידים, אתה מאמין בעצמך, אתה רוצה להתפתח, אתה רוצה לגדול, אל תפחד. תשלם, תשקיע, וזה יחזור אליכם. כמובן שאתה גם אתה איש המקצוע, נכון. אני רוצה אבל רגע להרים לך, זוהר, כבן אדם שאתה, אוקיי? יש הרבה אנשים שאנחנו יצאנו לעבוד איתם בעבר, שהם מה שנקרא uncoachable. זאת אומרת, הם אנשים שהם בלתי ניתנים לאימון. מה זה אומר? זה אומר שגם אם אנחנו עושים להם קמפיין מאוד מאוד מוצלח ומגיעים המון לידים, ובסופו של דבר אנחנו גם מלווים אותם, מעבר ללידים אנחנו גם רוצים ללוות אותם בתהליך עד המחירה, כל מחירה שהיא. אם זה, לא משנה אם זה מחירה קימונאית או לידים לשירות או משהו כזה. והם אנשים מאוד מאוד קפוצים, שבטוחים שהם יודעים הכל, והם הרבה פעמים מתעלמים מהלידים האלה, או לא מספיק, זאת אומרת, לא מספיק נמצאים על זה. ובסוף, שאין את השיתוף פעולה הזה בין הקמפיינר לבן אדם, לאיש המקצוע, ללקוח, זה לא משנה כמה לידים טובים אנחנו נביא, ואתה יאמר לזכותך שאתה מאוד מאוד קואוצ'בילי, זאת אומרת, אתה גמיש, אתה מבין את העניין, אתה מאוד מאוד על הלידים האלה, אתה, כל ליד שאני שולחת לך, הרי אתה כבר יצרת איזושהי טבלה, והכל מאוד מאוד מסודר ומעודכן, ואתה רושם לעצמך, ואתה דואג לחזור אליהם, ואתה עושה פולו-אפ, וההצלחה בסופו של דבר נמצאת שם. ההצלחה נמצאת שם. נכון, זה דבר מאוד חשוב. שתי דברים. אחד, זה פה העלתה, לא יודע שזה אני, אבל רחל העלתה משהו מאוד חשוב. יכול להיות שאתם תבואו ותקבלו, ההצלחה זה לא רק הלידים שאתה מקבל, מה אתה עושה עם הלידים. פה למשל רחל נתנה לי רעיון. קודם כל בחנוכה פתאום אני רואה שלחה לי, זו, שלח לאנשים ברכת חנוכה. וואלה, הכינה לי את זה. לא, אם אני הייתי מתחיל להכין חנוכה, זה היה מגיע פורים. הכינה לי, שלחתי, ומתוך זה חזרו אנשים עם תגובות, אמרה לי עוד משהו, קיבלת לידים, בוא נראה מה אפשר לעשות איתם. אפשר אולי אחר כך לשלוח במיילים ניוט לייזרים, או אפשר לקחת ולעשות קבוצה, ולהכניס אותם לקבוצה. זאת אומרת, הלידים שגם נכנסים, הם לא נזרקים לפח, הם ניתנים לשימוש. נכון. וחוץ מזה, אנחנו בתור בעלי מקצוע, קיבלנו ליד, זה האוכל שלנו, זה הפרנסה שלנו, אנחנו משקענו כסף, אנחנו רוצים חזרה. אז מן הסתם צריך להיות עקבי, להתקשר,
להיות סבלני, שירותי, ישר, אמין. הרבה חבר'ה אמרו לי, בואו, נתחיל, כמה אני צריך לשלם לך? אמרתי, לא, אני פרסמתי מפגש ראשון בחינם, יושר, הגינות, ומן הסתם, אתה צריך, לא רק שקיבלת לידים זה מספיק, צריך לדעת מה אתה עושה, לעבוד בזה. נכון, נכון מאוד. אני יכולה להגיד על איזשהו לקוח בתחום אחר לגמרי, בתחום הקמעונאות, שבאמת הבאנו לו אלפי לידים, אני לא מגזימה כשאני אומרת אלפי לידים, ובסופו של דבר, אם אין לו מישהו שישב בחנות ויתקשר ללידים האלה ויזמין אותם לחנות, למרות שהם השאירו ליד כי הם מעוניינים לקנות את אותו מוצר, יזמין אותם לחנות, אז אין לנו יותר מדי מה לעשות. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו לא נוכל לחוות הצלחה עם הלקוח הזה, וגם הלקוח עצמו לא יחווה הצלחה. הוא לא יחווה הצלחה כי התהליך הוא לא תהליך שלם והוא לא זורם. אז זה משהו מאוד מאוד חשוב להגיד, וגם אנחנו, כמו שאנחנו רואים את הדברים, אנחנו לא רק קמפיינרים נטו שעושים את העבודה הטכנית ומביאים את הליד, אלא... חסר לי המוצר המשלים. מה זה אומר? המיני אתר. גם זה יגיע. העניין הוא שאנחנו למעשה גם במובן מסוים מלווים את הלקוח. זאת אומרת, הלקוח מקבל את הלידים, אנחנו לא רק מעבירים את הלידים הלאה, אלא אנחנו נמצאים בקשר שוטף עם הלקוח ומוודאים שהוא חזר אליהם, ובאיזה צורה הוא אוסף את הלידים האלה, ואיך הוא יכול עוד למקסם את הלידים האלה. וכמו ששלחתי לך את אותה ברכת חנוכה עם תוכן, ואמרתי לך, תשלח להם את זה, כי זה כשלעצמו יוצר איזשהו קשר יותר אישי, ככה אנחנו למעשה עובדים עם כל הלקוחות שלנו, זאת אומרת, אנחנו עובדים מאוד מאוד צפוף עם הלקוח, כדי להגיע להצלחה, כי ההצלחה של הלקוח היא ההצלחה שלנו. אפרופו, זה עוזר לי שלושה אנשים שככה התפיידו לי, וששלחתי, הם חזרו ויצרנו קשר, ואחת מהם גם לקחתי אותה לתהליך. מדהים, מדהים. זה בדיוק הייתה המטרה. אז הקמפיין הזה שלך הוא קמפיין מאוד מוצלח, כי אחוזי ההמרה הם מאוד מאוד טובים. כשאנחנו מדברים על אחוזי המרה טובים, 5-7% זה אחוזי המרה מעולים. במקרה שלך זה עומד בסביבות ה-10%. חשוב להבין, אנשים שומעים פה על המון לידים, על עשרות לידים, אבל צריך להבין שלא כולם הופכים להיות לקוחות משלמים. צריך לשים את זה על השולחן, זאת אומרת, 82 לידים שהגיעו עד עכשיו, אלה לא 82 לקוחות משלמים. בסופו של דבר מדובר פה על משפך שנכנסים הרבה לידים לתוך המשפך הזה, ומעט מהם הופכים להיות לקוחות משלמים, והמטרה היא זה להביא כמה שיותר לידים, כדי שמעט באופן יחסי יהפכו להיות לקוחות משלמים. אז גם את זה צריך להגיד. איך קראנו לזה? נס כד הלידים? כן. וזה כולה מ-2,500 שקל שקיבלתי מיוזמות עתיד, ואני שוב מודה להם. נכון, צריך להגיד באמת תודה על היוזמה הזאת של יוזמות עתיד שהם... עושים עבודה מבורכת, ממש מבורכת. גם הליוויים שהם נותנים לאנשים, לבעלי עסקים, וגם הנושא של העברה שהם נתנו לחבר'ה אפשרות, או למימון שיווק ממומן, או לבניית אתר, או לצילום תדמית. זה מריד, אם אתה עושה את זה נכון, הנה, נותן דחיפה, אנחנו ממשיכים הלאה. אני חושבת שהקמפיין שלך, הוא מבחינת יוזמות עתיד, הוא סיפור הצלחה, כי למעשה המענק שהם נתנו, זה בדיוק המטרה שלו, להתחיל את הגלגל הזה, להתחיל להניע את הגלגל הזה של מחירות, שבעצם יגדיל את העסק. ואני מדבר ולא בטוח שהייתי עושה את המוב הזה, אולי לא עכשיו, הייתי עושה לא ליוזמות עתיד. נכון, צריך
צריך להגיד להם שאפו גדול על המהלך הזה שלהם. ועל העבודה שהם עושים, ווואלה, מקווה שעוד חבר'ה יעשו וייהנו מקמפיין כזה. נכון, נכון. יאללה זוהר, היה לי כיף גדול היום. תודה. ממש. ואנחנו נפגש נעשה את הלייב, את 1,000 לידים. קייס סטאדי על 1,000 לידים. קייס סטאדי על 1,000 לידים. זה יהיה בפורים, נעשה משהו לפורים. נעשה משהו לפורים, כן. לא, אנחנו בפורים ניפגש עם עוד לייבים. לכן תודה לך, תודה לאסף, תודה לזכות עתיד, ותודה רבה על ההזדמנות שניתנה לי לעזור לאנשים. מעולה. יאללה זוהר, יום טוב בינתיים. ביי.